Okay. Wir treffen sich heint in der Rahmen von Lern Jiddisch und Jiddisch Literatur online durch Zoom. Und heint ist die Date in Dezember. Wer gedenkt? Dem 11. Der 11. Dezember 2023. היום אנחנו נפגשים במסגרת לרן יידיש יידיש ליטרטור אונליין, and this is the 11th of December 2023. And now Nechama is here and Vera is here, and maybe later Amy will come. Vera, יודעת משהו על שלמה? לא, אני עכשיו לא מתקשרת אליו, עכשיו חנוכה, בטח שהוא עסוק עם נכדים שלו, אז אני לא מתקשרת. בסדר גמור. היום אנחנו נמשיך עוד מעט לקרוא בפרשת נויח, בספר בראשית, ואני מזכיר לכם שאנחנו קוראים את פרשת נוח בתרגום ליידיש, בעיקר כדי ללמוד איך מילים ביידיש בנויות, wie seinen Gebäudewörter auf יידיש. ואנו מפרקים את המילים בתרגום, מחפשים את the core of the word, את הגרעין הבסיסי של המילה בתרגום ליידיש, ומנסים להסביר מה הם ה-additions, הדברים הנוספים לגרעין של הבסיסי של המילה, כדי ללמוד איך מילים ביידיש בנויות. עשינו את זה כבר כמה פעמים, ונעשה אותו דבר היום, אבל כמובן אנחנו גם מנסים לתרגם ולהבין עד כמה פרשת נוח היא אקטואלית גם היום על בסיס מה שקורה במלחמה במדינת ישראל. דניאל כבר איתנו. דניאל, שלום. כן, שלום. אפשר לשאול רק בשני מילים מהטקסט הזה? כן, עוד מעט אני רק רציתי להגיד, טוב. עוד מעט אני אענה לך, אבל אני רוצה להגיד שכמה שבועות לא היית. יש סיבה מיוחדת? לא, רק כל האירועים האלה וזה, לא הייתי כזה פנוי על... אוקיי, אני מבין. עכשיו לשאלה שלך על הטקסט שאנחנו קוראים. פרשת נוח בספר בראשית. יש לך הטקסט, דניאל? דניאל? כן, יש לי את הטקסט. לא, השאלה אם זה רק תרגום של הטקסט, האם זה משהו... זהו תרגום ליידיש של הטקסט בתנ"ך, של פרשת נוח, והתרגום הזה עשה המשורר ביידיש יהואש. ואת התרגום הזה הוא עשה בערך ב-1908 או 10,
והוא עשה את התרגום הזה ליידיש לא רק לבד, הוא עשה אותו לבד, אבל הוא הסתמך גם על תרגומים ישנים ליידיש מהמאה ה-18 לפני מאות שנים. והתרגום של יהואש ליידיש של כל התנ"ך הוא דוקומנט שעוזר לנו גם להבין את התנ"ך, גם להבין מילים בתנ"ך שלא ברורות לנו בעברית, וגם ללמוד את שפת יידיש, את ההיסטוריה של יידיש, כפי שהייתה מדוברת, נלמדת בחיידר. התרגום של יהואש של התנ"ך הוא דוקומנט היסטורי תרבותי חשוב ביותר גם בימינו. למה אני אומר את זה? כי סיפרתי לכם לפני כמה שבועות שאפילו פרופסור שמואל ורסס, שבתקופה מסוימת היה ראש החוג לספרות עברית באוניברסיטה העברית, פרופסור שמואל ורסס סיפר לי שכשהוא לא מבין מילה בעברית בתנ"ך, הוא הולך לתרגום של יהואש. וזה עוזר לו מאוד להבין מה שכתוב בתנ"ך. ואני צריך להגיד ששמואל ורסס הוא יליד וילנה, ושפת האם שלו זה יידיש. וגם אני סיפרתי לפרופסור ורסס, שכשאני לא מבין מילה בתנ"ך בעברית, גם אני הולך לתרגום של יהואש, כי גם יידיש היא שפת אמי, וזה עוזר לי מאוד. עכשיו, התרגום של יהואש הוא חשוב גם מפני שהוא נעשה גם כתוצאה של מחקר שיהואש עשה, איך תרגמו ליידיש את התנ"ך לפני מאות בשנים. זאת אומרת, התרגום של יהואש זה לא רק מה שהוא ידע לתרגם ליידיש, אלא הוא הכניס לתוך התרגום שלו של התנ"ך את המסורת של תרגום ליידיש בדורות קודמים. ואמרתי לכם בזמנו שהספר המודפס של התרגום ליידיש של יהואש יש לו שני כרכים, אבל נתפס גם כרך שלישי שהוא כרך של הערות, איפה שיהואש מסביר על איזה תרגומים קודמים הוא מסתמך. תרגם כל התנ"ך? כל התנ"ך. כל הספרים של התנ"ך. זה מפעל בלתי רגיל, שעשה משורר יידיש בלתי רגיל. כן? ואני אומר שמעט מאוד כתבו או חקרו
את יהואש המשורר, וסיפרתי לכם שהוא אפילו גר, אם אני לא טועה, כמה שנים בארץ, בארץ ישראל. כן. אז בבקשה נחמה, איפה עצרנו? האם ורה עשתה סימן? כן. Okay, ich sehe die Hebräisch jetzt. Ihr Oh, seht den okay. Hebräisch. Ja, Was? no, wir haben zwei Texten, ein auf Ja. Jiddisch und ein auf Hebräisch. Okay. Ja, und das hilft uns zu verstehen besser die Übersetzung. Okay. Sie ist daran auf dem Text auf Jiddisch, Asimen, wo wir gehen die Kleine. Efter können wir lernen die ganze Version? Like, Auf welcher Sprache? no, auf Jiddisch. Das ist 13, aber wir sind in Mieten von 13. Ja. Was meint ihr, wenn ihr sagt, lehnen die ganze Version? No, wir sind auf Version 13, aber Nicht Version 13, auf Seite 13. Seit, okay, es ist eine Seit. Aber wir sind in Mitte von der Seit. Wir gehen weiter. Okay, זה okay, מה שאנחנו עושים עכשיו. okay, אז בבקשה נחמה, okay. wo hat man gemacht dem Simen, als wir dort gehen die Kleinen? In the middle of verse 13. כן, was ist der Text? Okay. Und sie, ich bring sie mit der Erd. תרגום. רגע, אולי משפט קודם, כי זה ככה פתאום באמצע. Okay, I'll start from the beginning of 13. Okay. Und Gott hat gesagt zu Noachen, der כן. Sof von alle Leiber ist gekommen vor mir, worum die Erd ist voll mit Unrecht durch sie. אוקיי, עכשיו ננסה לתרגם. Und Gott hat gesagt zu Noach, וגott אמר לנוח, כן? Oh, here. Wir מה הוא kennen lernen das auf Ivrit. בבקשה. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא קץ כל לפניי. בשר. איך תרגם המתרגם קץ כל בשר? ליידיש. Okay, now we have to go back to the Yiddish. Okay. Der Sof von alle Leiber. Der Sof von alle Leiber. Das Wort Ketz kol Basar, Basar, wird übergesetzt auf Jiddisch Leiber. Auf Jiddisch das Wort Leib oder בפלורל Leiber, das Wort Leiber setzt über dem Wort Basar. Auf Jiddisch der Wort Leiber meint the skin of our body. כן? Das ist wie so ein meat, the skin or the meat. No, yeah? no. Oh, Basar no? is Okay. not meat. Okay. Basar is the, איך אומרים בעברית? בשר זה מיט בעברית מודרנית, אבל בשר בתנ"ך זה
כל האור שמכסה את הגוף. All the skin, פה בשר זה skin. And when in the Tanakh you use the word basar as skin, you mean all those who live, all those creatures who have a skin and are alive. כן. תמשיכי, נכון? אוקיי. את רצית קודם לקרוא בעברית ואחר כך התרגום. סוף כל בשר, the end of פונלה לייבר, of every creature who lives and has a skin on his body, כן? אז cats make their soft, yeah? ודאי, אוקיי. ודאי. הסוף, כן. אוקיי. דיזוק אף מודרנם הבראיש, החלק שבו נגמר שולחן. קץ השולחן. The ending edge of שולחן. קצה, בעברית מודרנית, זה השפיץ, המקום שבו נגמר הדבר. קצה. וקץ means the end of life, the end of something. קוף צדיק. קץ כל בשר, זוגת יהואש, ביזץ דריבר. Der Sof Funale Leiber is Gekumen Farmir. Oh, der Sof Funale Leiber is Gekumen Farmir. The end of every living creature is Gekumen Farmir, come in front of me. ואיך מתרגם יהואש, גקומן פרמיר? טוב, זה ככה הוא מתרגם. בא לפניי, היינו אומרים בעברית. Worin die Erde ist voll mit Unrecht durch sie. Worin die Erde ist voll mit Unrecht. ברגע שהתרגום אומר וורם, this is the cause why the end of every living creature come in front of God. And what is the reason why everything is finished? While the earth is full mit Unrecht. תתרגמי. כי מלאה הארץ חמס בפניהם. את פה. כי מלאה, מלא זה מלא. אז ביידיש התרגום הוא while the earth is full, מלאה הארץ, the earth is full, חמאס. איך מתרגם יהואש חמאס? אומרחט. איך יכולה ורה לפרק את המילה אומרחט, כדי להגיע לגרעין של המילה ביידיש. ורה. לתרגם? לא, לפרק לפרק? את המילה אומרחט. מה הם האלמנטים שמהם בנויה המילה אומרחט?
קודם ומה פירוש הפרפיקס לפניי? לא, לא. פרמיר זה לפניי. הפרפיקס פירושו, ורה? שכחתי. בסדר, נחמה? meant on אפס, בלי. כן, בלי, משהו להוריד, שחסר. להוריד. אני שמעתי את הפרפיקס הזה מהסבא שלי. מכיוון שגרנו בבואנוס איירס עם הסבתא והסבא של אמא שלי, הסבא שלי היה מדבר איתי ביידיש. וכאשר הוא היה כועס עליי, הסבא שלי היה אדם חמור סבר, אדם רציני מאוד, ואם התנהגתי לא כמו שצריך, הוא היה כועס עליי. ומה הוא היה אומר לי, כשהייתי קטן, כן? ומה הוא היה אומר לי כביקורת? מה הוא היה אומר לי כשהתנהגתי לא טוב לפי דעתו? הוא היה אומר לי מילה חמורה, קשה, שלא אומרים לילד קטן. אבל הסבא שלי מצד אמא לא היה דמות חינוכית. הוא היה יהודי אורתודוקסי מהמאה ה-19, שלא היה דמות חינוכית בכלל. והוא דיבר אליי כמו שהיו מדברים לילדים במאה ה-19. איך יהודים היו מדברים לילדים שלהם במאה ה-19? לפני שתורת החינוך הפכה לדבר חשוב באדיוקיישן של ילדים. אתם יודעים שבאמצע המאה ה-19 לא היה במשפחות יהודיות שום consciousness. מהי החשיבות של חינוך ילדים? לא ידעו מה זה. ולכן יש לנו הוכחה, עוד מעט אגיד איפה, שהחינוך, שההורים היו מתייחסים לילדים הקטנים שלהם כאילו הם אנשים מבוגרים. It seems bizarre, right? הורים היו מדברים אל הילדים הקטנים שלהם כאילו הם אנשים מבוגרים. ואיך אני יודע? כי אם אני זוכר ב-1856, באמצע המאה ה-19, כותב מנדלה מוכר ספרים, אבי לשון וספרות יידיש וספרות עברית המודרנית. 1856, מנדלה מוכר ספרים, שלום יעקב אברמוביץ', כותב מאמר בעיתונות העברית. איך צריך
לחנך ילדים. והוא כותב מאמר, מדוע כדי לחנך ילדים צריך לתת להם מכות. ובמאמר כזה יש לנו הוכחה שהחינוך היהודי באותה תקופה לא היה קיים מבחינה פדגוגית, אלא היו נוהגים להכות כדי לחנך. ושריד מזה נשאר בחיידר, שהרי בחיידר הרבה היה מכה את הילדים בני 5 ו6 כדי כאילו לחנך אותם. ואפילו אני ב-1946, כשהייתי בן 5, והלכתי לחיידר בבואנוס איירס, חיידר ממש. הרבי שלי היה נותן לנו מכות אם התנהגנו לפי דעתו, לא כמו שצריך. יש לנו כאן, אני עוד סבלתי במרכאות מדרך חינוך יהודית מלפני 100 שנה. וסיפרתי לכם איך קיבלתי מכות מהרבי שלי? נחמה. זוכר? לא, לא. ורה? לא. אוקיי. אימי עוד לא באה? אולי דניאל זוכר? לא זוכר, אבל אני מניח שזה עם מקל. אתה מניח שזה עם מקל, אתה צודק לגבי החומר, אבל איזה צורה היה למקל שממנו קיבלתי מכות, אתה זוכר? אני לא זוכר, כי לא שמעתי, אבל... אז עכשיו אני אגיד. אני יודע על מה אתה מתכוון, אני לא יודע איך קוראים את זה בעברית. תגיד את זה בצרפתית. נר דה בוף, זה משהו מהשור, העצם של השור. שור. בול? מה? כן. מה זה שור? כן. לא זה. לא, אבל זה עצם, זה לא יודע. אז תן לי להגיד לך. החיידר שאני הלכתי אליו, בכל זאת, 100 שנה כמעט אחרי שמנדלה כתב את המאמר שלו, באמצע המאה ה-20, זה באמת היה חיידר. איפה שישבנו מסביב, איפה שישבנו לא מסביב לשולחן, כמו בחיידר במאה ה-19, אלא כבר ישבנו כל אחד בכיסא שלו. אבל החיידר שאני הלכתי, למדו כמו בחיידר לפני 100 שנה. היינו קוראים בתורה, לומדים תורה, קוראים קוראים מילה בעברית מהתורה, ומיד מתרגמים ליידיש.
ופעם סיפרתי לכם, ויאמר ונרות גזוקט, אדוני גורנישט. למה גורנישט? לא מפני שאלוהים לא קיים, אלא גורנישט כי אסור להגיד את שם השם פעמיים, אם לא צריך. אל צור, מוישה מוישה. אבל אם התנהגנו לא טוב, קיבלנו מכות לא כמו בחיידר לפני 100 שנה. בחיידר לפני 100 שנה, י"ל פרץ מתאר בפואמה של הומוניש מ-1888, איך נתנו מכות לילדים בחיידר. אנחנו יודעים את זה גם ממקורות אחרים. היו לוקחים את הילד, מורידים לו את המכנסיים, משכיבים אותו על שולחן, ונותנים לו מכות עם קנצ'יק. זו הייתה המילה. הקנצ'יק זה היה סוג של שוט. איך אומרים שוט טוב, ביידיש קראו לו אז קנצ'יק. whip. איך? whip. W-H-I-P. Right, A whip. בטוסיק. אבל אצלי בחדר, כשאני למדתי, הרבי נתן מכות בסרגל שטוח. אתם יודעים, סרגלים המודרניים יותר, זה חתיכת עץ שטוחה, עם הסימונים של הסנטימטרים, ואיך קיבלתי מכות? הרבי היה אומר, קום מהר אינגלה, בוא לפה ילד, שטלה וגדיפינגר, אתם רואים מה שאני מראה לכם? כן. ורה, כן. נחמה. כן, כן. תעמיד את האצבעות עם היד, האצבעות עם השפיץ כלפי מעלה, וביד השנייה הרבי לקח את הסרגל מעץ השטוח וטרח על שפיצי האצבעות. לילד קטן זה כואב. לכל בן אדם זה כואב. לילד קטן זה כואב יותר. נדמה לי שבתקופה הזו זה היה בדיוק אותו דבר בכל מקום בעולם, זהו, לא היה בתקופה הזו הפדגוגיה, הפסיכולוגיה. דניאל, אנחנו חייבים ללמוד לדבר ברור. כשאתה אומר בתקופה הזאת, אני לא יודע לאיזה תקופה. תגיד איזה תקופה. אתה אמרת בשנה 46, לפני נגיד 60 שנה. אתה רוצה להגיד שבתנ"ך הוא לפני 60 שנה זה היה אותו דבר המכות? אני מדבר על השיטה החינוכית להכות וזה, כל הדברים האלה, ככה זה היה. זה מה שאני אומר, שיש פה מסורת של יותר מ100 שנה, שאיך אומרים, איך אני אומר תמיד, בדידי הווה עובדא, זה קרה אפילו איתי, כשהייתי בן 5 או 6. כן. אני לא מזמן, סליחה, קראתי איזשהו ספר, זה תרגום מצרפתית, על בית ילדים בשנת 48 בצרפת, אז שם גם נתנו מכות כאלה. אבל לא בלימוד תורה, שם אולי אני חושב המכות היו דיסציפלינריות, אני מדבר על המעמד של לימוד תורה בחיידר.
לא, זה... גם היה. פשוט רגע, דניאל אמר רגע, אני שזה רוצה לשמוע בכל את ורה. העולם. היה לא ולא רק בלימוד תורה. זה לכל זה לא רק אצל יהודים היה דבר כזה. זה נכון. אפילו בארץ ישראל, אני קראתי זיכרונות על החינוך בארץ ישראל, ואולי כבר במדינת ישראל, מניח שזה בארץ ישראל, החינוך העברי, באחד הזיכרונות האלה מסופר זיכרונות של בנבנישתי, פעיל בחברה הישראלית שסיפר על הסבא שלו, שהיה מורה בבית ספר יסודי בארץ ישראל. והסבא שלו, בנבנישתי, היה מורה בבית ספר יסודי. הוא הגיע ביום הראשון לכיתה. הוא הגיע עם מקל. כחלק מהחינוך שהוא התכונן לעשות. והכוונה הייתה לשמור על הדיסציפלינה על ידי מכות במקל אם הילדים לא שומרים על שקט. אז ורה צודקת, מכות וגם בזמן לימוד, זו הייתה דרך לא רק אצל יהודים. אבל אנחנו יודעים כיום שבתורת הפדגוגיה ואיך ללמד ילדים, זה מה שאנחנו אומרים כבר פסה. למדנו בחינוך זה אסור. זה אסור, ודאי, זה אסור. למדנו שבחינוך של ילדים בימינו, it's contraproducent, זה, אתה לא מלמד שום דבר אם אתה נותן מכות, להפך. כן? אבל זה לקח מאות שנים כנראה. אבל בצרפת להבין היום... את הדבר. מה דניאל? אני אומר, יש היום תלמידים שמכו את המורים. בטח, לא רק תלמידים, אלא תלמידים שמביאים את ההורים להכות את המורים. כן. ומזה אנחנו לומדים שהמושג פרוגרס בתרבות האנושית זה לא פרוגרס אלא רגרס. כן? האלימות לא נעלמת ולהפך, כמו שאנחנו יודעים בימינו, היא מתפשטת לכל מיני תחומים. כן. האם את, מה שאמרנו וקראנו עד עכשיו בפרשת נוח, יש שאלה של מילה או קומנטר, ואם לא, נמשיך. Ich habe gehört etwas, als wenn man schmeißt die Kinder in Cheder, als geht etwas rein in Kopf. Like, was, etwas so. Ihr habt gehört? Etwas, ja. Ich meine, als das ist ein humoristischer Aroisog. Man kann nicht reinführen in den Kopf, etwas zu verstehen, durch Klepp, durch Makot in hinten. This is only humoristic. Okay. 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 נחמה,
תמשיכי. Okay. Und ich bring sie mit der Erde. Okay. This is a central saying in Parashat Noach. תרגום. I'm going to translate von Teure. מה את אומרת? Ich will übersetzen Punkt von der Teure. Ja, übersetzen verkehrt. Okay. והנני משחיתה. לא, רגע, זה לא תרגום פרקרט. זה לא כתוב בעברית. והנני. איך את מסבירה, איך את מתרגמת ונזה, מי מדבר אל מי? מפניכם. נחמה, רגע, שאלתי את נחמה, כן. כי מלאה הארץ חמס מפניהם. כן, טוב. והנני. לא, אני שואל איך את מתרגמת ביידיש מה שכתוב ונזה. And okay, unze as and see. Okay, now my question is, Nechama, unze, and God says to Noach, and see. האם זהו תרגום ונזה, או שזה אדישן שלא כתוב בתנ"ך? זאת השאלה שלי. Ich verstehe nicht die Frage. Okay, ich will übersetzen auf Jiddisch und fragen euch wer. In der jiddischen Übersetzung von Jehoah steht unze. Das, was Gott sagt zu Noach. Uree. In Tanach, frage ich, steht etwas, was ist ähnlich zu unze, oder das ist ein Zugob von Jehoash? האם זה חלק מתרגום, או זה תוספת של יהואש? ורה, מה את אומרת? לדעתי זה תוספת של יהואש. נחמה, מה את אומרת? אבל עפירית מה כתוב? והנני? Was ist das Wort auf והנני? אוקיי, מי יכול לעזור? מה זה והנני? ורה? נחמה שואלת איך מתרגמים והנני, מה זה והנני? ובגלל זה... לא. והנני, אם אנחנו מפרקים את המילה והנני, והנה אני. כן? זה בעצם קונטרקציה של והנה אני, במילה אחת, והנני. ואז אני אומר, ונזה, ביידיש זה לא תוספת, לדעתי, אלא זה תרגום אקוויוולנטי של והנה אני. כן? איפה כאן אני? הנני. לא, זה בגוף ראשון, והנה אני. כן, זה מובן. אבל ביידיש, ונזה. ונזה, אמרתי תרגום אקוויוולנטי. זאת אומרת, במקום והנני, באים המילים ונזה.
למה? אני מצאנו, והנני, ונאות איך. מה שאברהם אומר להשם, הנני. נכון. או במילים אחרות, אני כאן. אני כאן, ונזה, והוא ראה מה שאני עושה. לכן קראתי לזה תרגום אקוויוולנטי, ונזה במקום והנני. נחמה תמשיכי. אז ניתן כיידיש אקוויוולנט? ירזוג, לא, אקוויוולנס ולרזוג אז. אנשתות והנני, זה צטיבר, יהואש ונזה. This is not a literal translation, but it keeps the place of והנני. He has an equivalent meaning. זה לא ברור מה שאני אומר? Yeah, it says be like a warning or watch or make Right. note or Right. והנני זה גם warning, אבל במילים אחרות. תמשיכי נחמה. אוקיי. והנני משחיתם את הארץ. והנני מה? משחיתם את הארץ. משחיתם? Yeah, I'm reading אף עברית now. בסדר. Yeah. וביידיש? Oh. Vera, can you please put the Yiddish? Okay. A minute. Und ich bring sie mit der Erde. כן. ואני חוזר לעברית לרגע. והנני משחית אותם את הארץ. המילה את בתנ"ך יש לו גם משמעות של ביחד עם. ואז אנחנו אומרים בעברית, יכולים להגיד בעברית, והנני משחיתם עם הארץ. ובתרגום ליידיש, und ich bring sie mit der Erde. תרגום נחמה? לאנגלית. והנני משחיתם. I don't know, I kill them, umbringen is to kill, or... אז עכשיו, בדיוק, אנחנו מנתחים את המילה ביידיש, umbringen. בבקשה, תגידי כמה אלמנטים יש, שכל אחד יש לו משמעות גם עצמאית, באומברנגן. מהו הגרעין של המילה, הבסיס? וברנג. וברנג, ובסוף נון זה סיומת. כן? ברנג. מה זה ברנג או ברנגן ביידיש? נחמה? To bring is to bring, right? To bring, right. To bring. אמרנו a negative way of acting. So, umbringen, not to bring. The destroy? Right, exactly. So when you say bringen only, לבד, זה להביא משהו. להביא משהו, זאת אומרת, בשלימותו. umbringen,
זה לא להביא, איך אמרה ורה? To destroy. ההפך מלהביא זה לסלק. To put away, to destroy. אני עושה את הניתוח הזה כדי שלפי דעתי תבינו איך לשון יידיש בנויה. אם ברנגן זה להביא, בדרך כלל דבר שלם, ברנגן זה לא להביא, to destroy. Can you imagine such a logic in a Yiddish word? Nechama. Es ist wie er soll bringen, to bring something und zu nehmen weg. Nehmen weg. Like right. to take away. Take away or to remove. Amy is da. Shalom, Amy. Shalom, shalom. You came in the moment, in the critical moment, when I am trying to explain a very, I would say, a little bit difficult word in Yiddish, because the Yiddish translation of איך המילה העברית, נחמה? משחיתם, משחית אותם. להשחית means to destroy. והתרגום ליידיש של משחית אותם, משחיתם, זה ברנגן. A very rare way, but a very Yiddish way to translate the word to kill, to destroy. Umbringen, not to bring, to destroy. In Yiddish, the verb umbringen is a very well known, a very well verb connected with the Shoah. In der Shoah haben die Nazis umgebracht 6 Millionen Juden. In other words, during the Shoah, the Nazis didn't bring to life 6 million Jews. They destroyed, they killed, they murdered 6 million Jews. Umbringen is perhaps an interesting case how Yiddish words and their meaning are constructed. The prefix which means a negative action in a verb, and bringen, to bring, a very positive part, a basic part of the word umbringen. מישהו רוצה להגיד משהו על זה? Ja, ich habe geguckt in Wörterbuch. כן. Wörter mit und es ist eine Sachwörter mit Because of the prefix. Und את יכולה לתת דוגמאות עם אבל רק בפעלים, in verbs, כן. Well, ich habe gefunden Umschlaf, was meint Insomnia, wenn man kann nicht schlafen. Very interesting. I didn't know this word, but it's exactly the function of to negate the positive part of the base
of the word. Okay. So in Yiddish, we have a lot of verbs which the prefix converts them in the opposite. עוד מישהו רוצה להגיב על umbrängen כ-destroy? כן. אבל ברנגן זה גם להביא משהו. מה אתה אומר? לא, אני אומר, ברנגן זה גם להביא משהו. זה מה שאנחנו אומרים כל הזמן. לא, אבל ברנגן זה גם לקחת חזרה או משהו כזה, זה לא רק destroy, אולי. לא הבנתי, ביידיש umbrängen זה to destroy and to kill. זה לא גם לקחת בחזרה כאילו... לא, לא. אבל יש umgehen, יש machen. Because זה נכון ורה, את אומרת לנו עכשיו שלאום כפרפיקס יש עוד משמעויות תלוי לאיזה פועל אנחנו מצרפים. umgehen is to go around, אין לזה משמעות של שלילה. אמרנו הרבה פעמים שלפרפיקסים של פעלים, תלוי לאיזה פועל אתה מדביק, יש להם משמעויות שונות. זה לא צריך להיות תמיד נגטיבי. יכול להיות לו משמעות אחרת. כן, יש פסח. איך? פסח, שבס. כאן זה לא פרפיקס. מה שאת אמרת, פסח או שבס, המילה לא נכתבת כמילה אחת עם פסח ושבס. כן, נכון. Ich willkommen zu dir, תשמעו, Ich willkommen zu dir Shabbos. I will come to you around Shabbat. פה זה מילה לעצמה, לא פרפיקס. כן, אתה צודק. זהו. Shabbos meint noch Shabbos? Wenn Shabbos... Around. Oh, around. The time of Shabbat. Nicht wenn Shabbos hat geendigt? לא. Oh. זה מילה, זה אותו כתוב באותה צורה, אבל משמעות לגמרי אחרת, זה לא פרפיקס, וזה משמעות אחרת. Das meint בערך. בערך, נכון, okay. בערך. So you see how complicated Yiddish may be. Because the same word as it is written means different things and has different functions. Amy, אני שואל את Amy, are you conscious of that? That you can have the same word written in the same way and it means a very different thing. Amy? Yeah, I'm trying to think of examples. Again, it's not yeah. It's not so simple, but it exists, Right. as we saw now. Das ist das wie Gott gibt life, right? Und nimm weg, ja? Gott gibt life, Chaim, und nimmt weg. So what are you trying to say? So ich bring, und ich... Elohim natan ve'Elohim lakach. Ja, bring und umbringen, ja? No, מכיוון שביידיש אנחנו נגיד, אין ביטוי כזה גות
גיט לבן. אני לא מכיר אפוריזם כזה. No, ich nutze das Wort bring. Aber viel sagt man nicht, Gott bringt Leben und Gott nimmt weg Leben. Aber this is the meaning, right? Okay. נחמה, עוד משפט בפרשת נוח. Okay. Okay. Mach dir a teve. כן, תמשיכי. Von פימסונהולץ. Pimsenholz. תרגום. מי מדבר אל מי? God, maybe I'll read it in Hebrew. God מדבר לנוח, כן. עשה לך תיבת עצי גופר. גופר. עצי גופר מתרגם יהואש פימסונהולץ. It's a kind of wood which can exist, float on water. I don't know how we can call Pimsenholz in English, but it's a kind of wood which is impermeable to water. עוד משפט. התיבה. מה זה מחדיר התיבה? Make for yourself or make yes. Make an ark. Make an ark. Es ist interessant, dass Jehoash hat genutzt das Wort Teve auf Yiddish. After es ist nicht kein Wort auf Yiddish. Ja, es ist da ein Wort auf Yiddish, Teve. And I will tell you a very nice joke in Yiddish where the word Teve exists. Okay? It seems that the word Teve, because of Parashat Noach, as an ark, as a kufsa, okay? And as an ark exists in Yiddish, I don't know from when, but I think it's a old Yiddish element. The jokes goes like that. In Am Haaretz, a Jew doesn't know Torah and doesn't understand Hebrew. A Jew who didn't learn Torah, and because of that, he doesn't know Hebrew. Was protesting against Jewish customs. You know that in the Jewish tradition, Asara B'Tevet, the 10th day of the month Tevet, is a day of atonement. Yom Shel, a day to fast. מכירים? יהודים נוהגים בעשרה בטבת לצום. Why do we
are supposed to fast on 10 בטבת? מישהו יודע? We fast in Tisha B'Av and also in 10 בטבת. ורה, נחמה, אימי, דניאל, מה זה הצום הזה ב10 בטבת? Ich gedenk nicht. מישהו יכול להסתכל בגוגל, לכתוב 10 בטבת, ואז נקבל תשובה מוסמכת. ורה, נחמה, דניאל, האם תסתכלו בגוגל? זה הזה של בית המקדש על ידי, רגע, נבדוק בדיוק. תגיד עוד פעם לאט. לא, אני אחפש יותר מדויק. בדיוק. מישהו, תנסו לחפש במדויק. מדוע אנחנו צריכים לצום ב10 בטבת? The siege of Jerusalem by, how do you say Nebuchadnezzar? נבוכדנצר, כן. כן. נבוכדונוסור. Right. Nebuchadnezzar, okay. So, the fast in 10 בטבת is connected with a historical, very important date. So this Jew, I am going to the joke, this Jew who didn't know the Jewish tradition because he was an Amaritz, was protesting. He said, as we say in Yiddish, Asara, there is a kamatz under the sin, so Asore beteves. Yes, and he's a Amaretz, so he translates what Asore beteves means, and he says very angrily, Asore beteves. Asore is in Kasten, darf ich fasten? If Sarah is in the ארון המתים, אני צריך to fast? So, in this joke, Asara is understood by the Amoritz as Sore, the wife of Abraham. The Teve is understood as Kasten, the place where deaths lie. So from here I learned that Teve is a Yiddish word which even an Amoritz knows. מבינים מה שאני מנסה להגיד? כן. אוקיי. נחמה, עוד משפט. השעה 7:14. כן. In Kammern sollst du machen die Teve. In was? In Kammern. In Kammern sollst du machen die Teve. תרגום. או תקראי את העברית ואז נבין עוד יותר. אוקיי, אין סקונדה. כן, כן. קינים תעשה את התיבה. מה המילה הראשונה? קינים, מתקוף, קינים. מתקף. קוף. מה זה קינים? איך weiß nicht. התרגום זה קאמרני. מה זה קאמרן? A kamer is a room.
Right. As we say, camera, a closed room. And kinim with a kaf, as Nechama says, comes from the word ken, where a bird stays, which means ta בעברית, תף א', camera, a closed place. And then God says to Noach, the ark should be made in camera. You have to divide inside the ark, the place, in different sections or rooms. בסדר? Yeah. תמשיכי, נחמה. Maybe I'll read the, okay. In camera, those two. Machen die Teve. So we have here an architectonic way of explaining how to construct the ark, not as a place with only one room, but there will be different closed sections in it. תמשיכי, נחמה. Und sollst sie auspechen von innen wenig. Und sollst sie מה? Auspechen. Auspechen. Auspechen von innen wenig. In Hebrew is written. Can I just finish the Satz? Okay. Und von außen wenig mit Pech. Okay, עד פה. בעברית הפסוק. וחפרת אותה. ומה? רגע, ומה? וחפרת. איזה אותיות? חטא? וו, כף, פי, רש, תו. רגע. וו, חטא? לא, וו, כף. וו, כף. כן? פי. כן. פי, רש, תו. אוקיי. וחפר, יש נקודה בכף או לא? לא. וחפרת? אותה. וחפרת אותה. זוהי מילה שעד היום אני לא הייתי יודע מה זה, אם לא הייתי קורא בתרגום ליידיש. ואיך יהואש מתרגם? אויספכן. אויספכן. אתם יודעים מה זה פך? Is that something to do with, I don't know, feathers? No? No. Okay. לא. מי עוד יכול להגיד מה זה פך ביידיש? In English, they translate it as pitch. Pitch. And what is pitch? I think it's like tar or something like that. So it's a material, a very... To seal. Yes, a very impermeable material to water. It is black and it sticks. Yes. There is in Yiddish a saying, is schwarz wie Pech. He's black like pech. Pech is the material we use even today to schmieren in English. Spread? To spread on a roof of a house. So when it rains, the water should not enter under the roof. בעברית זה זשט.
איך? בעברית. זה זפת, לא? זפת, זפת. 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 פח זה זפת. זה מה ששמים על הכבישים או על הגג. נכון. Which is a material you have to boil it at high temperatures, and when it is very hot, you spray it on the roof or on the, in order that when it becomes cold, it becomes an isolating layer. המילון באנגלית זה tear. באיזה שפה? אנגלית. tear. לא, באנגליש. T-R-R. tar. לא תר אלא תר. כן, זהו. זה זפת. בתורה זה כתוב כופר. כופר בכף. כן. כופר בכף. And that's the reason why Nehama read. What did Nehama read? וחפרת. כן, וחפרת. So you will בכופר. spread koffer on the ark. פונין וניק? this is כתוב, וחפרת אותם מבית. מבית הכוונה היא מבפנים. כן? זאת אומרת, you would spread the tar from the inside on the skeleton of the תיבה. תמשיכי נחמה? Okay. Und von äußern wenig mit Pech. Okay. לא כתוב äußern wenig. Und von äußern wenig mit Pech. כתוב äußern wenig. And also you will spread the tar from the outside. So the ark will have a double layer from inside and from outside with tar. I guess in order to get complete impermeability from water, and we will understand in a moment why the ark should be impermeable to water. So the Hebrew has the verb and the noun. What do I want to say? Hafarta bekofer, and the Yiddish he has oispechen mit pech. So it's the same pattern. That's very nice. Right. In other words, the verb made from the noun. Right. The verb is made from the noun in Yiddish. Okay? In order to be close as you can be to the original. Right. Very interesting. Which means that we have a direct influence of the Bible on Yiddish because what is written in Hebrew in the Bible. Okay. Vera, עוד פסוק. שעה 7:25. טוב, יש לנו 5 דקות, כן. Und wie du sollst sie machen. Und wie du sollst sie machen. תרגום, לעברית.
רגע, זה 15, וזה... איך את מתרגמת, ורה, את המילה אות? אוסר, מה? המילה אות. איך תתרגמי את המילה אות? וכך... יפה. כן? בתורה כתוב, וזהו אוסר אשר. וזה אשר תעשה אתה שלוש... לא, רגע. וזה אשר תעשה אתה. תרגום. וכך... וכך אתה תעשה? מה זה אשר? איך נתרגם אשר? כאשר? No. אשר here means וכך הדרך כיצד. הדרך איך תעשה. ואיך שאתה תעשה. ככה תעשה. כן. כך תעשה. תמשיכי נחמה. ורה. רגע. עכשיו באות ההוראות איך לבנות את התיבה. אבל הוראות כבר קיבל נוח קודם. זאת אומרת, יש לנו כאן, we have two stages of the way Noach is told how to build the teiva. First of all, he's taught how to make the skeleton of the teiva to be impermeability. How do we say it in English? Impermeability. אטום. אטום למים. בשלב השני. Waterproof. Or right. floodproof. Floodproof. But we don't know yet. There will be a flood waterproof. מקום פרטי לכל אחד. מה את אומרת? אני אומרת לעשות מקום פרטי לכל אחד. ולעשות מקום, גם זה בשלב הראשון, כן? כן. לא נאמר עדיין לכל אחד, אנחנו לא יודעים בשביל מה צריך, כן? compartments. אוקיי. ובשלב השני, in the second stage, how to build the ark, יש קודם כל there is the whole program what to do. קודם כל החומר והתכנון. נכון. החומר קודם, ואחר כך התכנון המפורט יותר. השעה 7:29. אוקיי, אנחנו צריכים לסיים. אם יש שאלה, בבקשה, אם לא נסיים כאן. Can I pause the recording? Yes, we are finishing now.